חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, אפס. קומי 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 סליחה, אפשר חלק? כן. תודה. סליחה, להכין כרטיסים בבקשה. כרטיסים בבקשה, אדוני. והשנייה זה כרטיס כרטיסן. מה זה? כרטיס כרטיסן, זה לא כרטיס ישיבה רגיל. מה זה כרטיס כרטיסן? כרטיס, אם היית רוצה כרטיס ישיבה רגיל, היית קונה כרטיס... זה כרטיס כרטיסן. בבקשה. מה זה? בבקשה, קח את זה. קח גם את זה. כרטיסן. הנה המנקב שלך, אדוני. טוב, תודה. כנראה קניתי בטעות כרטיס כרטיסן. לא הסתכלתי איזה כרטיס, אז כנראה שאני אהיה חייב להיות כרטיסן. כרטיסים בבקשה, להכין כרטיסים בבקשה. מצטער, היה לי כרטיס כרטיסן. כרטיסים בבקשה. סליחה, את יודעת, אוכל היא מגיעה לרכבת צפון מפה? הרכבת 61, בצד הזה עומד. זה לא יכול, איזה צד, איזה צד. בצד הזה פה יש לך. איזה צד, איפה? אני חושב ככה, אני חושב, בצד הזה יש לך. מפה, שנוסע מפה, כן. איך אני מגיעה לרכבת צפון? מה? איך אני מגיעה לרכבת צפון? את עם אוכל בפה ולא מבינה. מה? את יש לך אוכל בפה ומדברת ולא מבינה. איך אני מגיעה? לאבן גבירול. אבן גבירול? גם עם 61. אתה עושה? כן. אה, אני חושב שאני מראה לבן. ותשאלי את הנהג. אני עושה משהו, זכון, חי נזמבים. חי נזמבים. אני עושה. ובכן, שלום לכם, דודו מהטלוויזיה. שלום לך, דודו. אנחנו עושים משאל בקשר למה אנשים עושים בקניון, סתם כך. מתי בחרת להגיע לכאן? לפני שעה בערך. ומה התכוונת לעשות פה? באתי לחפש מישהו. את מי? חבר. ומה אתה עושה עם החבר הזה? חבר שלי, מה אני יש לעשות? חבר. מה אתם עושים בקניון? באנו לקניון, מה זה? באנו לקניון עם החבר שלי. נו, קום, אני עכשיו איתה, קום דודו, מה אתה שוכר? יום עצמאות! יום עצמאות! יום עצמאות! מישהו רוצה יום עצמאות? מה זה? יום עצמאות, אתה רוצה? יום עצמאות? טוב. יום עצמאות, כן? מצוין. יום עצמאות שמח. עם רוקד גלים, גלים. זה פלפל שחור או פלפל אנגלי? בגלל... מה זה? היה לי פה ביד פלפל? אז מה קרה? מי? מי זה? אוקיי, אז אתה היית נכנס לפה כל יום שני, אתה אומר. כן, כל יום שני. ומה היה קורה פה? אני הייתי נכנס, שם את הסחורה כאן. כן. בערך איפה שהארגזים האלה. אוקיי. הייתי שם את זה. כן. עכשיו, זה היה פעם בשבוע. מה זה אומר פעם בשבוע ממתי? שנה, שנה וחצי בערך. אוקיי. הייתי שם את הארגזים פה, ואחרי זה
היא הייתה שמה לי את הכסף. האישה הזו? כן, פה, בין הקופות צדקה, כדי שאחרים לא יראו. אוקיי. וזהו, ואני הייתי כאילו לוקח, מכניס את זה מהר לכיס, שאף אחד לא יראה. וזהו, זה, כאן נגמר התפקיד שלי, כאילו, כל השאר זה הם, זה לא... וזה היה במשך חצי שנה, אתה אומר? לא, שנה וחצי. שנה וחצי? שנה וחצי, כן, כל יום שני, לפעמים היו שבועות שלא היה כלום. אבל בדרך כלל, כל שבוע. אוקיי. אוקיי. טוב, אנחנו נתעל את הדברים. כן. יש לך... עכשיו תדע שאני לא מכירה את הבן אדם הזה. סליחה? אני לא מכירה אותו. אתה מזהה אותה, שזאתי? אני מזהה אותה, היא מנסה עכשיו לצאת כאילו כלום, כדי שהכל יפול עליי. סליחה? סליחה, סגור. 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 סגור, אדוני. סגור, בבקשה. חנות סגורה. סגור? סגור. סגור. אדוני, החנות סגורה, אדוני. שנייה אחת. לא, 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 לא. סגור. אדוני, סגור. תודה. סגור עכשיו? תודה לך. מה? שחנות סגורה? חשבתי שסגור. לא, מה פתאום? מי אמר שזה סגור? חשבתי. מה אמר שזה חן? אתה לא שאלת אותי. חשבתי שסגור. לא? למה? לא סגור? לא סגור, למה? מי אמר את זה? הייתי בטוח שסגור. לא? אי הבנה. מצטער. בבקשה. טוב. סליחה, סגור פה. לא. סגור. לא, למה סגור? סגור. גברת, סגור. לא סגור, אדוני. לא סגור? אני לא הבנתי אותך, למה? חשבתי שסגור. לא, אף אחד לא סגור, אני לא יודעת למה אתה מתכוון את זה ככה. חשבתי, היה נדמה לי מבחוץ. לא. מצטער. בבקשה. טוב. אני לא הבנתי, למה? זה לא סגור חנות. מצטער. אז בבקשה, למה אתה עומד ואתה אומר שזה סגור? טעיתי, קורה. קורה, לפעמים טועים. בבקשה. תודה. גברת, סגור. לא סגור. סליחה, אולי אתה יכול בבקשה לעזור לי? אני צריכה להגיע לחוות רונית. מה? חוות רונית, אתה יודע איפה זה? לא. פה בסביבה אני פשוט כל הבוקר מחפשת, אולי ליד הבורסה? לא? סליחה? אתה יכול לקרוא לו אחראי? קומי קומי! שבועות. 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 שבועות? שבועות? מה זה? שבועות, אתה רוצה? שבועות? בסדר. בבקשה. שבועות תמך. תודה. יש לכם אולי, אני רואה שיש לכם צעיפים מבד חשיציק? ירוק או סגול או... איזה בד? אני לא יודעת, יש כמה סוגים של... יש ככה, יש את המשי. זה משי, אבל זה בא... בוא.
אוקיי, זה משי וזה חבר של משי? לא יודעת, צריך להתרעבד. לא יודעת, יש את הבד הזה, אין לי מושג... זה אני חושבת שזה פקצצן. פקצצן של מתחלותיקים. ואם אני רוצה פחת תיקוד ספני, אפשר? לא, מה שיש כאן. מה שיש כאן. אלה גם אישי. הבנתי. וזה בדין חושסיקי בתא או... זה מלבני כזה. זה מלבני. זאת אומרת, שוכלתי לך פקצצלת, להתתף. וגם יש מכנסיים שכל פתיציקה או ששחרו אותי פתח? רק ציפי. שפתיציקה להפך תראו פתיציקה. פחתי שזה תקרו פתיציקה, תראו את ההפך, תראו את הבטח, תראו את זה, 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 לא יודעת. אוקיי. שפחתי פתיציקה, צריך פתיציקה על הפרטיקה? פתיציקה? כן? פשוט נרצה לך את החתור, את הפחתית שצאה פה, או פחת את זה פצאה פה... כן? שפת צריך לטפי, או פחת על השופקו? אוקיי. אז שקעת, שקעת פה. פתקת ספר את הקוטו, תקפות אותו, פתקפות אותו ותקטע. ותקטע, ותקטע. תודה רבה. סליחה, אני יכול לקחת את זה לכם? אני יכול לקחת את זה לחמש דקות? חמש דקות, אני מחזיר את זה. איך קוראים לספר? תנו לי לתת לך להוציא את זה. אני מחזיר. למה מחפשים אהבה, סליחה? לא, אתה לא יכול לקחת. מה לא ברור? אתה לא יכול לקחת. חמש דקות, אני רק מוציא את זה החוצה ומחזיר. אתה לא יכול, אני לא מבינה. אני אשאיר לך פה פיקדון. לא, אל תשאיר לי כלום, נורא מצטערת. לאיזה צורך אתה צריך לקחת את זה חמש דקות ולהחזיר? אני לא נעים לי להגיד לך, אבל... סליחה. אני רוצה לקרוא... את יודעת. לא, אני לא יודעת. השירותים. לא, אתה לא יכול לקחת... חמש דקות. לא, אתה לא יכול לקחת ספר. מה לא ברור? מה? לא יכול. לא יכול, נקודה. זה בסדר? לא, שום דבר לא בסדר, אדוני. אני נורא מצטערת. תניח את הדברים ואת הצבע. הנחתי את הספר, אבל... גם את זה. שום דבר. אבל זה עיתון. אני לא מבינה. מה לא ברור? אמרתי, שום דבר לא יוצא מהחנות. נקודה. חמש דקות? לא, אפילו לדקה. אדוני, נוף? נוף. שירות חדש, נוף. אני אראה לך. החברה שלנו היא חברה סינית שמייצרת על פי טכנולוגיה אוסטרלית את הבום מרנג. שהבום מרנג זה בדיוק כמו בום מרנג רגיל, רק שבאמצעות צ'יפ. יודעות מה זה צ'יפ? מין ג'וק קטן שמושתל פה. לא צריך לדעת לזרוק את הבום מרנג, אלא הבום מרנג הזה תמיד חוזר, לא משנה איך זורקים אותו. ואני אדגים לכם את המוצר הזה. כזה גרוע! אפשר, רק שנייה רגע. 144 שלום, מדברת רינה. אפשר לעזור? כן, בבקשה. יוסי כהן, כן. כן, תל אביב. איזה רחוב? אני צריכה את הכתובת.
תחפשי לי יוסי כהן תל אביב. יוסי כהן תל אביב. כן, כן, בבקשה, אני כבר מחפשת את זה. פשוט זה, אני עובדת גם ב-144. בשמות או בזהו? יוסי כהן, תל אביב. איזה רחוב? רחוב רוטשילד. כן, רחוב רוטשילד. פשוט אני גם עובדת ב-144, אז... כן, טוב, צריך פרנסה. רק שנייה, בבקשה, כבר אנחנו מחפשים. כהן. שלא ידעו שאני בסופר. שלום לכם. שלום וברכה. שלום, זהו השעשון, מכונית הבלון. אני אשאל שאלה, וכל אחת... אפשר לזכות במכונית? אפשר לזכות במכונית, המפתחות נמצאים בכיס שלי. כל אחת תקבל שאלה, ומי שיודעת בסך הכל את התשובות, כמה שיותר תשובות, היא זו שמקבלת את המכונית. שאלה ראשונה לגבירתי, איך קוראים למטבע האמריקאי, המטבע הנהוג בארצות הברית? דולר, לא? תשובה חלקית, זה דולר אמריקאי. אני לא אקבל את התשובה בינתיים. מי ראש הממשלה הראשון של ישראל? בגין. בנימין נתניהו. צודקת, ויש לך נקודה. שאלה שנייה, איך קוראים לרודן העיראקי שנתפס לא מזמן, בבקשה? סדאם חוסיין. תשובה חלקית, זה סדאם חוסיין אל תקריטי. בינתיים, אפס נקודות. נעבור לשאלה הבאה. גברתי, מהי בירת הנגב? רביבים, אופקים, משמר הנגב, שדה בוקר. שדה בוקר, זו תשובה מדויקת. ושאלה אחרונה, תני לי דוגמה לחיה עם כנפיים. ציפור? לא מדויק, זה זבוב. ומה עם מהירות האור, גבירתי? שאלה אחרונה לך. 3 קילוואט. יום כיפור. יום כיפור. יום כיפור. יום כיפור. מה זה? יום כיפור, רוצה? בסדר. כן? מה זה? לך אליו, מה אתה קונס? בוא הנה, מה אני פה? מה אתה נוכל לי? שלום. אתה מוכן לטעום בבקשה, אדוני? זה עוגיות לילה טוב, ככה נתראות. מה זה בדיוק? מה זה? אם אתה אוכל את זה, אתה פשוט נרדם. אתה נופל ונרדם. אני גם ככה נרדם. אם אני אוכל את זה, אני נרדם? אתה פשוט תראה, אתה אוכל את זה, שם ביס, בבקשה, בואי. תעצרי פה, בבקשה. בבקשה. $5, בבקשה. $5. גברת, זה לא בחינם, ניקיתי לך את האוטו. $5, איפה פה הצדק? בא לך הרמת ילדים? מה זה? הרמת ילדים! לא, נו, לא בבקשה. מה? פעם אחת. הרמת ילדים, נו, אתה לא יודע מה זה הרמת ילדים? מה? נו. הרמת ילדים. טוב, בסדר. בסדר? אוקיי. הרמת ילדים! הרמת ילדים! הרמת ילדים! הרמת ילדים! הרמת ילדים! הרמת ילדים! זה אמור להיות פה, ממש פה. המטאור. על המטאור? יש פה מטאור ענק שאמור לנחות. לפי החישובים שלי הוא נוחת ממש כאן. שנייה. זה מאוד מסוכן, לא? בואי תראי אותו. ענק, עכשיו הוא נוחת. עכשיו. אוה. בוא תראה. זה ענקי. פה למעלה. אם זה נופל, זה ממש מסוכן. זה ממש מסוכן. הנה, לפי החישובים שלי הוא נוחת עוד 5. מה?
ארבע, שלוש, שתיים, אחת, אפס. הוא נבל! הוא נבל! Coming!